не выходите. Мы это только посадили. Но для этого не говорите. А после 2-3 месяцев в Америке будучи на אתם רואים את כל הדרך הזאת? אתם הולכים לרדת כל הדרך הזאת חזרה. אני על הגב שלך. אין בעיה. למה? חזרה הוא גם נוסע. לא, קנינו רק חצי כרטיס. זה מנחם אותנו. חזרה לנו עד 1,000 שקל. אני לא יכולה לשלם.